כתוב בטור בשם פרקי דרבי אליעזר, שבראש חודש אלול הקדוש ברוך הוא אמר למשה לעלות להר סיני. ואז העבירו קול במחנה, משה עלה להר, שלא ייכשלו שוב בעבודה זרה. והקדוש ברוך הוא אומר פרקי דרבי אליעזר, נתעלה באותו שופר שנאמר בתהילים, עלה אלוקים בתרועה השם בכל שופר. ולכן מסיים הטור, התקינו חז"ל שעותקים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה ובכל חודש כדי להזהיר את ישראל שעשו תשובה. הווה אומר שבשופר יש איזה כוח שהוא מעורר לתשובה. יש איזה כוח בשופר שמעורר לתשובה. למה? יש לו עשרות סוגי נגינה. ובכל החברה האנושית, למין האינדיאנים ועד הסינים, תמיד היו כלי נגינה מסוגים שונים. למה דווקא השופר מעורר בתשובה? עלה אלוקים בתרועה, השם בכל שופר. ואנחנו רואים את זה גם במעמד הר סיני, כל השופר הולך וחזק. משה ידבר, ואלוקים מענן בכל. וכאן רואים שהשופר יש לו כוח לעורר את ייחוד השם ולהזהיר מפני עבודה זרה. איך זה? רבינו סעדי הגאון נתן 10 טעמים לתקיעת שופר. טעמים. ברור שגזירת מלך היא, אבל טעמים. אחד הטעמים זה להזכיר עקדת יצחק. עקדת יצחק. השופר הוא מאיל. ואנחנו אומרים את זה בתפילה בראש השנה. בזיכרונות. ועקדת יצחק לזרוע היום תזכור בחכמים. עקדת יצחק. עקדת יצחק זה הניסיון הגדול ביותר והקשה ביותר של אברהם, זה הניסיון העשירי. שרק לאחריו הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. הוא הגיע לדרגה של השלמות. ניסיון העשירי. ואת זה אנחנו מזכירים בראש השנה, וזה השופר נועד להזכיר, כך אומר רבינו סעדיה גאון.